טוב, היום אנחנו מתחילים סימן קפ"ב, נושא של כושר ברכת המזון. יש בזה שני סימנים שעוסקים בזה. הנושא הראשון, שאלה עקרונית, האם ברכת המזון טעונה כוס? מה השאלה בכלל? חכמים, הכל ברכה חשובה, חכמים תקנו לעשות אותה על כוס. אנחנו מכירים, למשל, שבע ברכות שמברכים את החתן ואת הכלה, שמברכים אותם על כוס יין. אנחנו מכירים קידוש, קידוש בשבת והבדלה בשבת, חכמים תקנו תקנה לעשות קידוש על כוס יין, אף על פי שאנחנו מקדשים את השבת כבר בתפילה, בכניסת שבת, ואף על פי שאנחנו מקדשים את השבת, אפשר לקדש אותה גם לכאורה, סתם, על לחם. בכל אופן חכמים תקנו קידוש על כוס יין. גם הבדלה. חכמים תקנו לעשות את ההבדלה, את ברכת המבדיל, הסמיך אותה על כוס יין. לא נאמר גם בברית מילה, אנחנו תמיד מברכים את הברכות של הברית על כוס יין. כל ברכה חשובה, אז אנחנו עושים אותה על כוס יין. אז בטח ובטח שברכת המזון, שיהיה ברכה היחידה שהיא מדאורייתא, לכאורה צריך לברך על כוס יין. זו השאלה, האם ברכת המזון טעונה כוס, או ברכת המזון איננה טעונה כוס. בפועל אנחנו יודעים שכולנו מברכים הרבה פעמים ברכת המזון בלי כוס. השאלה אם זה בסדר או לא בסדר. הגמרא אומרת, הנכנס לביתו במוצאי שבת, מברך על היין ועל המאור ועל הבשמים. ואחר כך אומר הבדלה על הכוס, ואם אין לו אלא כוס אחת, מניחו לאחר המזון ומשלשם כולם אחריו. אדם יש מעט יין, נשאר לו כוס אחת, אז הוא לא ישתה אותה בתוך הסעודה, ישאיר את הכוס הזאת לברך אותה, איתה אחרי הסעודה. מה כל כך חשוב לברך ברכת המזון על כוס? כן, אז מפה לומד התוספות, הגמרא לומדת. הגמרא לומדת, שמה מינה ברכת המזון טעונה כוס. ולכן אם יש לאדם רק כוס יין אחת, הוא ישאיר אותה, יחכה עד אחרי המזון, ויברך את ברכת המזון ויעשה את ההבדלה ואת ברכת המזון על כוס יין אחת. ברכת המזון טעונה כוס. באופן פשוט, ככה נפסק להלכה. אין אף מקום בגמרא, לכאורה, שהדבר שונה. באופן פשוט, ברכת המזון טעונה כוס. אבל, ככה לא אומר את התוספות. התוספות אומר, ממילא טעונה כוס אפילו ביחידי. כלומר, אומר התוספות, אל תחשבו שמדובר פה דווקא על ברכת הזימון. לא כתוב ברכת הזימון טעונה כוס. כתוב ברכת המזון טעונה כוס. ולכן גם אדם שמברך ביחידות, צריך לברך על כוס. וככה לכאורה פוסק התוספות, ועל פי התוספות פוסק גם הטור. הטור אומר, ואחר כך ביא כוס של יין לברך על ברכת המזון, ואפילו אם קבל לזה ברכת המזון טעונה כוס, ואפילו ביחיד. מדי לא כאמר בשום מקום ברכת הזימון טעונה כוס, אבל ברכת המזון טעונה כוס. לכאורה ברכת המזון טעונה כוס, ככה פוסק הטור. הרמב״ם חולק. הרמב״ם חולק ואומר, אף על פי שאין ברכת המזון צריכה כוס. בכל אופן, גם הרמב״ם אומר שיש עניין לברך ברכת המזון על כוס, אבל הרמב״ם פותח את ההלכה ואומר שאין חובה לברך ברכת המזון על כוס. ובית יוסף מסביר שהטעם של הרמב״ם, הרמב״ם לומד את דעתו מהגמרא מסכת פסחים, ששם כתוב שתקנו את הכוס השלישית של ליל הסדר, תקנו לומר אותה על ברכת המזון. כולנו יודעים שאנחנו מברכים את הכוס השלישית ככוס של ברכה של ברכת המזון. ומתוך הגמרא משמע שבעצם התקנה הסמיכו את זה לברכת המזון, כי יש עניין לברך ברכת המזון על כוס, אבל לא חובה. כן? אין פה חובה. אומר ככה, אומר הבית יוסף, נראה שטעמו של הרמב״ם, נתנה לפרק הרבה פסחים, מזגו לו כוס שלישי, מברך עליו ברכת מזונו. ואמרין עליו בגמרא, אמר לרבינה לרבה, שמה מינה ברכת המזון טעונה כוס. אז הוא דוחה אותו. אמר לי, ארבע קסי תקנו רבנן דרך חירות. כלומר, החכמים תקנו לנו ארבע כוסות לשתות בליל הסדר. ואיקה כל חד וחד נביד במצווה. כלומר, באו חכמים ואמרו, כיוון שיש לנו חובה לשתות ארבע כוסות בליל הסדר, נעשה עוד מצווה. לכן הכוס הראשון זה כוס קידוש. והכוס השלישי זה כוס של ברכת המזון. ופרש הר"ן, ודאי נפשט פשיטא לן דמצווה מן המובחר שיהיה על כוס. שהרי נאמרו כמה מעלות טובות בכוס של ברכה, אלא מדתנן, אפילו מן התמחוי,
בא למפשוט שמחזירים עליה כדי שמחזיר עליה מצוות, דסעקה דעתין, דקוש שלישית משום ברכת המזון. והגמרא אומרת, לא, קוש שלישית של בליל הסדר זה לא משום ברכת המזון, אלא זה משום דרך חירות. אבל באופן פשוט, לא חייבים לברך ברכת המזון על הקוס, אלא שאם תקנו לנו ארבע כוסות בליל הסדר, באו חכמים ואמרו, קוס שלישית, נשתה אותה בקוש של ברכת המזון. אז למעשה, בתוך הגמרא שם, בתוך מהלך הגמרא שם, לכאורה משמע שבאמת, ברכת המזון לא טעונה קוס, אלא זה שאנחנו מברכים את הקוס השלישית של ליל הסדר על ברכת המזון, זה, כי הם הסמיכו את זה, חכמים רצו, אם כבר אתה צריך לשתות ארבע כוסות, תשתה את הקוס השלישית בברכת המזון לעשות מצווה מן המובחר. אז יש מחלוקת, מחלוקת ראשונים. תוספות ועוד ראשונים אומרים שברכת המזון טעונה הקוס, הרמב״ם ועוד אחרים אומרים שברכת המזון אינה טעונה הקוס. אבל כולם מודים שגם שברכת המזון איננה טעונה קוס, מצווה מן המובחר ודאי שיש עניין לברך על קוס. ואומר הכל בו, בית יוסף מביא את הכל בו, שיש מי שאומר שברכת המזון טעונה קוס אפילו ליחיד. היא כך שאוכלים שניים, אז צריך כל אחד לקחת לו קוס. למה? כי בעצם על קוס אחת אי אפשר לברך שני אנשים. אם אני מזמן, אז אחד מברך בשביל כולם, מספיק קוס אחד. אבל אם אני לא מזמן, כי יש רק שניים, כל אחד צריך לברך, על קוס נפרד. למעשה השולחן ערוך פוס מביא את הדעות השונות. והשולחן ערוך פוסק, יש אומרים שברכת המזון טעונה קוס, אפילו ביחידי. וצריך לחזור עליו ולא יאכל אם אין לו קוס. אם הוא מצפה, שיהיה לו. כמו הבדלה, שאדם יודע שיהיה לו עוד מעט יין להבדלה, אז לא יאכל, יחכה עד שיביאו יין של הבדלה. ויש אומרים שאינה טעונה קוס אלא בשלושה. ויש אומרים שאינה טעונה קוס כלל, אפילו בשלושה. אומר הרמ"א, מכל מקום, מצווה מן המובחר לברך על הקוס. אז אם כך, שולחן ערוך מביא את שלושת הדעות. ויש אומרים, ויש אומרים, ויש אומרים. בסתם הוא גם כן פותח ואומר יש אומרים. אז למעשה, המשנה ברורה אומר, והנה המחבר לא הכריע בין הדעות. כיוון שגם את הדעה הראשונה הוא הביא בשם יש אומרים. ודעת רשל ובח להחמיר לברכת המזון צריך כוס מדינה. ומנהג העולם להקל בזה, אומר המשנה ברורה כדעה השלישית, שלא לחזר אחר כוס. אם לא, כשיש לו יין, או שאר משקים שהוא חמר מדינה בביתו, ואז ודאי מצווה מן המובחר לכול העלמה לברך על כוס. ודווקא כשהוא בזימון בשלושה, אבל לעניין יחיד, מקילים כמה אחרונים לגמרי, כמו שכתוב בסעיף ב. למעשה, אומר המשנה ברורה, אם אדם יש לו יין בביתו, צריך לברך ברכת המזון על כוס, כי יש פוסקים שאומרים שזה ככה הלכה. ובכל מקרה הוא אומר, נהגו שאם אין לך יין, אתה לא צריך להפסיק לאכול או לעכב את האכילה בגלל זה. אבל אם יש לך יין, אם יש לך יין, אז אין ספק שמצווה מן המובחר לברך ברכת המזון על כוס. למעשה, ככה צריך לנהוג. והרבה אנשים לא עושים ככה. במיוחד בשבת, בימים טובים, או בסעודות שאנחנו שותים יין בסעודה, אז צריך לברך ברכת המזון על כוס. לא, הרבה אנשים משום מה, באמת לא יודע מאיפה מקור הטעות הזאת, שעושים זימון בעשרה, אז לוקחים כוס. כשעושים זימון בשלושה, לא לוקחים כוס. בפירוש לא כך. גם זימון בשלושה צריך לברך על כוס. אלא שביום חול שאנחנו לא שותים יין, אז השאלה היא, צריכים להביא יין. כתבו הפוסקים, אנחנו לא נוהגים לשתות יין בסעודה, והיין הוא כבד לנו, אף על פי שהוא לא יקר היום, יש יין היום שהוא לא יקר, בכל אופן היין כבד לשתות, אנחנו לא שותים יין בסעודה, אז פה אנחנו מקילים לברך ברכת המזון גם בלי כוס. אבל אם יש יין, יש יין בסעודה, שבת, חגים, ודאי שצריך לכתחילה לברך ברכת המזון על כוס. מה קורה אם אדם אין זימון? אדם יחידי, או ששני אנשים יושבים משפחה ואין שם שלושה אנשים שהם יכולים לעשות זימון. אז מה הדין? אז לכאורה בתוספות ראינו שברכת המזון טעונה כוס גם ביחידי. הרי מה מביא בסעיף ב' אומר, ויש מדקדקים שמברכים ביחידי שלא לאחוז הכוס בידה, רק מניחים אותו לשולחן לפניהם,
ונכון מנהג זה דרך הקבלה. כלומר, אם אתה מברך ברכת המזון ביחידי, גם כן תמזוג כוס, במיוחד אם שתית יין. הבאר היטב מביא ואומר, בסעיף קטן ד' כבר כתבתי בשם הארי שאין צריך כוס כלל. ביחידי לא צריך כוס כלל. הרי מה מביא? שמה שכתוב בשם הארי, מה שכתוב בשם הקבלה, שביחידי לא יברך ברכת המזון על כוס, אז הפתרון לכך, אל תרים את הכוס. תשאיר את הכוס על השולחן לפניך, ותברך ברכת המזון כשהכוס מונח לפניך. שותה, ודאי שותה. בזימון צריך להרים את הכוס, לפחות טפח. כל הברכה. לא יודע אם כל הברכה, כי אנחנו נרמה לך זימון, אבל לפחות תברך בברכת ה... לא פרי אגף. לא, בברכת הזן את הכל, לפחות צריך לברך. השאלה היא עד איפה הזימון, אבל צריך להרים את הכוס. אז ביחידי, הרי מה אומר? כן, גם ביחידי, קח כוס, מה הבעיה? תמזוג כוס לפני ברכת המזון, רק אל תרים אותו. וזה בעצם פשרה. כי יש אומרים הרי לפי התוספות שברכת המזון תונה כוס גם ביחידי. ואז אם אתה, גם שאתה מברך יחיד, תרים את הכוס. הזוהר משמע שצריך דווקא שלושה. אז הדרך האמצע, הפשרה שעושים, תמלא כוס ואת תרים אותו. שמצד אחד אתה יוצא דרך חובת ברכת המזון תונה כוס, מצד שני אתה לא עושה, אתה לא מרים את הכוס. זה מה שהרמ"א כותב. והבאר היטב כתוב שלא, ראיתי בפוסקים, שיש נהגו כך ויש נהגו כך לגבי יחידים. אבל לגבי שלושה בשבת ששותים יין בסעודה, ודאי וודאי שברכת המזון תאונה כוס. סעיף ב' הוא עוסק, השאלה היא דווקא כוס יין או כוס חימר מדינה. השאלה הזאת היא שאלה שעולה הרבה פעמים בהרבה הלכות, גם בהלכות קידוש, גם בהלכות הבדלה. בהגדרה, מהו נקרא חימר מדינה? ובכל מקרה, למעשה, היום בארץ, גם כותבים פוסקים ככה, שהיין שלנו, יין בארץ מצוי, והוא לא ביוקר. יין יכול להיות יותר זול מבירה. היין, ובטח שהוא יותר זול מוויסקי או כל מיני משקאות אחרים, יכול להיות שהוא יותר, קצת יותר יקר מקפה. אז יש דיונים שלמים, מה נקרא חימר מדינה? האם למשל קפה יכול להיחשב חימר מדינה? האם בירה או בירה שחורה או כל מיני משקאות כאלו ואחרים, אני באמת לא רוצה להיכנס לזה בנושא הזה של ברכת המזון, האם תאונה כוס או לא תאונה כוס, לגבי השאלה מה זה חימר מדינה, אף על פי שפה הסעיף יש פה הרחבה גדולה, מה זה נקרא חימר מדינה או לא. רק נגיד, הגדרה חשובה של האגרות משה לגבי חימר מדינה, הוא כותב שחימר מדינה זה כל המשקה ששותים אותו לא רק בגלל שצמאים. אף אחד לא שותה ויסקי בגלל שהוא צמא, אף אחד לא שותה קפה רק בגלל שהוא צמא. קפה שותים בגלל שרוצים לשתות את הקפה. אם זה משקה כזה שאתה שותה אותו בגלל התענוג של השתייה שלו, ככה אגרות משה לפחות מגדיר מה זה חימר מדינה. משקה שאתה שותה אותו בגלל שאתה צמא, זה לא חימר מדינה. בכל מקרה, לענייננו אנחנו, היין אצלנו, במקומנו היין מצוי, וגם הוא לא ביוקר. זאת אומרת, היין הוא לא ביוקר יותר ממשקה אחר. יש יין שהוא, אתה יכול לקנות אותו קצת יותר יקר מבקבוק קולה. בסדר, זה לא יין כל כך יקר ומשובח, אבל זה יין, מיץ ענבים. אתה יכול לשתות. ואם אנחנו מדברים על יין ביוקר, שהוא מדבר פה שלקחת חימר מדינה ולא לקחת יין, שהיין היה ביוקר, זה היה מקומות שהיין באמת היה יקר פי כמה וכמה מחימר מדינה, ואז אדם לא יכול לברך כל פעם ברכת המזון על כוס יין, כי היין היה ביוקר. היום, היין הוא במחיר סביר, וכוס של יין היא מחיר סביר, ואדם יכול לברך ברכת המזון על כוס, אדם שותה גם יינות בסוף בסעודה, ובטח ובטח שאם אדם שתה יין בסעודה, ויש זימון, לפי כולה אלמה, יש עניין גדול לברך ברכת המזון על כוס, וגם בשלושה, ולאו דווקא בעשרה. אז זה הפתיחה של הנושא של ברכת המזון עם כוס. מחר נעסוק באמת בכמה הלכות שקשורות לנושא של יין, איזה יין צריך לקחת לברכת המזון, שהיין לא יהיה פגום וכולי, כל מיני סוגים של יינות, איך מתקנים יין פגום וכדומה. זה לא קשור דווקא לברכת המזון, זה קשור בכלל לגבי כל כוס של ברכה. ההלכות האלה מופיעות פה ונעסוק בהן מחר.